הקדוש ברוך הוא יזכה אותך מעונה בחיים ארוכים, חיים טובים, חיים מאושרים, חיים שבהם תהיי מוקפת בהמון חברים, אבל שהחברים האלה יהיו חברים ראויים שיפניחו את מי שאת ויכבדו את מי שדינך בעולם. ומי ייתן במשפחה מאוד רוצים אתכם שלך, תלך ותגדל ותשמרו על קשר טוב ביניכם, שתהיה לך משפחה טובה בעולם עם כל אחינו בני ישראל ואחיותינו בנות ישראל, ונאמר אמן. And John. Yamod Yochanan and Yochanan Miriam Aliyah Ashniya. ברוך אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך.